היי, שלום לכם. רן בן אלי מתחנת ירח. אני שמח שחזרתם אליי לפרק התשיעי של הפודקאסט, והפעם נתבקשתי לדבר על דיכאון ואיך להתמודד איתו. אני הוספתי אל הפרק הזה גם את הנושא של הבדידות, כי הם קשורים אחד בשני. אסביר מהי הבדידות וההשלכות שלה עלינו כבני אדם מבחינה נפשית ורוחנית, ואיך היא הרגשה רווחת אצל בני האדם שחוששים מפניה ועושים ככל יכולתם על מנת לחמוק ממנה ולהרגיש אחדות בכל מצב. אסביר גם מהו מצב דיכאון מבחינה נפשית ורוחנית בעולם המודעות העצמית, ואיך ניתן להבין אותו ואז גם להתמודד איתו. אני רק רוצה להבהיר, זהו פודקאסט על מודעות עצמית, ולכן אני לא עושה כרגע בריפוי ספציפי, אלא בהבהרה של הנושא, ולכן אני לא נכנס לציטוטים והגדרות מקובלות למצבי דיכאון או לשכיחות התופעה, וגם לא לתרופות המקובלות, כי אני לא פסיכיאטר ולא רופא, וגם לא פסיכולוג. זה גם לא דיון על המקצוע שלי, רפואה סינית, אז גם את זה אניח בצד בפרק הזה, ולא אכנס בכלל למונחים או מושגים מהתחום שלנו. ורק עוד משהו קטן שאני תמיד מזכיר לכם לפני שאנו מתחילים, זהו פודקאסט עם מחשבות ורעיונות בלבד, ולא אורים ותומים. לכן זה לא טוב וזה לא רע, זה לא גבוה או נמוך, ומומלץ להישאר פתוחים. הפעם נתחיל בתרגיל קצר. תנשמו עמוק ותעצמו עיניים. דמיינו בעיני רוחכם את עצמכם נמצאים לבד בלב האוקיינוס. מזג האוויר בהיר ורגוע, המים שקטים וצלולים, ואתם צפים על גבכם. אתם לא מרגישים קור, רעב או צמא, ולמעשה גם לא פחד משום דבר. הנשימה שלכם שקטה, ואתם חשים התמזגות ביניכם לבין המים, וגם אל השמיים הבהירים והתכולים שמעליכם. אתם עוקבים אחר ענן יחיד ובהיר שתלוי בשמיים, ומאבדים את תחושת הזמן. כעת, אתם נמצאים בכל העולמות בו זמנית. רגועים לחלוטין, אתם לא חושבים על דבר ולא מוטרדים משום דבר, ולמעשה שכחתם מעצמכם. כעת אשאל אתכם שאלה. בהנחה שאין לכם אפשרות להציב תנאים כמו שאתם תמיד אוהבים, האם הייתם רוצים לחוות חוויה שכזו בעולם הנוכחי שלכם? אתם יכולים לענות בכן או לא. מי שענה כן, אני מבהיר עבורכם, אתם לגמרי לבד באמצע האוקיינוס, ואין יבשה או עזרה אפשרית מסביבכם, ואין לכם אפשרות גם לאחוז בשום דבר. האם אתם עדיין רוצים את החוויה? תענו בכן או לא. מי שענה כן, אני מזכיר לכם, אתם בכל העולמות ושכחתם את עצמכם, האם אתם עדיין רוצים את החוויה? תענו בכן או לא. עבור אלו שענו כן, גם כעת אני מוסיף, אין לחוויה הזו תוקף של זמן, היא יכולה להימשך רגע או כל החיים שלכם, ואז לא תוכלו לחזור לצורת החיים הנוכחיים שלכם. האם אתם עדיין רוצים את החוויה? תענו בכן או לא. אני נוטה להאמין שחלק פרשו, וכעת אומר משהו לאלה שאמרו לא, וסרבו לחוויה לכל אורך הדרך או במהלכה. זה נכון שאתם לבד באמצע האוקיינוס, אבל אתם נינוחים לגמרי, לא חווים פחד, רעב, צמא וקור, וגם לא מוטרדים מדבר, ועדיין אמרתם לא רוצים. אם היו מציעים לכם לבחור את החוויה הזו, כחוויה האחרונה לפני מועד המוות שלכם בעתיד, זאת אומרת, כך תמותו ותיפרדו מהעולם. האם אתם משנים את דעתכם ואומרים כן? אני מאמין שחלק ודאי שינו את דעתם, אבל אל תתפלאו בכלל שיש כאלה שעדיין יגידו לא, והם יעדיפו חלילה למות בבית חולים או בהוספיס או בבית,
ואולי הם כאב וסבל נפשי, אבל הם לא יהיו לבד. הם רוצים לעזוב את העולם הזה וגם לחיות בו, מוקפים באנשים שאוהבים אותם, כי אחד הפחדים הגדולים ביותר של האדם היא הבדידות. אפתח ברשותכם את ההסבר דווקא מהצד הרוחני של הבדידות, ואחר כך נגיע אל הפרקטיקה. כל אדם שחי בעולם הזה הוא חלק ממארג אדיר ומדהים של האנושות. כפי שהסברתי בפרק השני של הפודקאסט על מודעות ותודעה, אנרגיית האם והאלוהי היא היצירה המושלמת והמודעות הטהורה והמלאה. אבל דווקא בשל היותה מושלמת, לא היה לה לאן להתפתח, ומכאן נולד הרעיון של המימוש בחומר כחוויה. ידוע הוא שלאנרגיית האם יש את המודעות המלאה, אבל לא את החוויה הארצית של המודעות הזו, שבאה לידי ביטוי דרך רגשות ותודעה. מהסיבה הזו, היא רוקנה את עצמה ופיצלה את עצמה לרסיסי מודעות ונשמות שהם אנחנו. אלו שאמורים לעשות עבורה ולממש עבורה את המודעות כחוויה תודעתית בחומר, בפרקטיקה וגם בהתנסות המעשית דרך רגשות והגוף, ולשם כך נדרש ניתוק. כרעיון, כל נשמה וכל עצמי ניתק מחלק אחר מהגוף השלם והמואר של אנרגיית האם, וההתייחסות וגם המשמעות של החלק הזה בגוף שלה ושלנו מגדירה תכונות ואופי, וגם בעקיפין את הבחירה והייעוד שאנו אמורים לממש עבורה בפועל כחוויה רגשית גופנית. לסיום, אנחנו שואפים לחזור לאותה אחדות ראשונית שחווינו כבר בעבר, רק שכעת היא גם מוגשמת וגם נחווית. חוויית הניתוק הראשונית של הנשמה מאנרגיית האם, על מנת לממש את הרעיון הזה, היא חוויה טראומטית, ודיברתי על ההשלכות שלה בהרחבה בפרק השישי של הפודקאסט על הפחד. ציינתי את העובדה שההרגשה הרווחת בקרב בני אדם היא הרגשת בדידות הנובעת למעשה מהניתוק מאותה אחדות מלאה, ולכן בני אדם עושים ככל יכולתם על מנת לשחזר ולו לרגע אחד את אותה הרגשה הנמצאת בזיכרון שלהם. מעצם ההוויה שלנו בעולם הזה, כל אחד מאיתנו הוא יחיד, מיוחד ואהוב על ידי הבריאה. בפועל, האדם לעולם לא נמצא לבד, והוא לעולם מחובר ופועל בתיאום עם אנרגיית האם והאלוהי, כי הוא מממש עבורה את הרעיון המעשי שלשמו הוא בא אל החיים הללו. אבל רוב האנשים לא חשים בחיבור הנצחי והבלתי תלוי הזה, כי הנשמה התאהבה בעולם החומר והגוף, והיא גם שוכחת מאיפה היא הגיעה, ולמרות זאת, אנחנו מחפשים כל דרך לזמן ארוך או אפילו לרגע קצר, לחוות את האחדות הזו שנמצאת בבסיס ההוויה שלנו, ומתגלמת כגעגוע. היא מייצרת אצלנו הרגשה של כאב ובדידות, ורצון להתאחד חזרה. רוב הדרכים להפגה והקלה של הרגשת הבדידות לא עוסקות בהכרח בחיזוק הקשר עם אנרגיית האם והאלוהי, או חיזוק המודעות, או חיזוק הידיעה, ההרגשה והאמון, אלא הן עוסקות יותר בחוויה עצמה והכאב של הניתוק מהאחדות הראשונית, בניסיון לחדש אותה או לשחזר אותה דרך דברים שנראים כתחליפים. דרך הקרבה אל האמא הביולוגית שלנו למשל, קרבה לאנשים אחרים, לחברים, דרך זוגיות, דרך ילדים, וגם דרך מיניות. כל אלה מדמים את האחדות, הם משככים ומרפדים ומקלים עלינו בדרך, והם גם מפיגים לפרקים את חוות הבדידות שהיא תוצר של הניתוק. החיבור המיני בין זוג אנשים מדמה לרגע או לשעות את חוות האחדות האלוהית, שהיא למעשה צורת תקשורת מופלאה
בין שני בני אדם שבסיומה אנחנו חוזרים חזרה אל העצמי ואל הלבדות, ואצל רבים זה משאיר בסיום חוויית התרוקנות חסרה. את האחדות עם האלוהי אמור האדם לקיים קודם כל עם עצמו, דרך הקשר הבלתי ישיר. ולכן אם לא מתקיימת אצלו תקשורת כזו, יהיה לו קושי אמיתי ליצור אחדות עם אחרים, והתקשורת שלו תהיה מבוססת למעשה על נתקים. זה מזמין חיכוכים ותסכולים שנוטים לבוא לידי ביטוי בשדה הקרב הפופולרי מכולם, מערכת היחסים הזוגית. חוויית הבדידות היא מצב וחוויה שבו אדם חש ומרגיש שאין לו הד או תגובה, לא למעשים שלו וגם לא למחשבות שלו, ובמצב כזה כאילו אין אפשרות ליצור אחדות לא עם עצמך ולא עם הסביבה שלך, כי על פניו לא מתקיימת שום צורה מובנת של תקשורת. אנחנו נוטים לשפוט את אלה שאין להם מערכת יחסים זוגית, שאולי אין להם ילדים, חברים או מערכות יחסים מיניות, ואנחנו מתייגים אותם כחסרי אחדות. אנשים בודדים ואולי מסכנים, כי לדעתנו השיפוטית הם חווים את הרגשת הבדידות בצורה מועצמת, ואנחנו הרבה פעמים מחברים את המצב הזה עם התמונה המוכרת של הדיכאון. זה נכון שהרגשת הבדידות נמצאת בבסיס של הדיכאון, אבל כל בני האדם חווים את הבדידות מעצם הניתוק מהאלוהי. אז למה לא כולם בדיכאון? התשובה מתחלקת לשתיים. החלק הראשון הוא מה שאמרתי קודם, שבני אדם עושים ככל יכולתם על מנת להפיג את הרגשת הבדידות ולו לרגע, דרך החיבור עם אנשים אחרים ומערכות יחסים. עבור חלק מהאנשים זה הופך להיות מרדף על מנת שהם לא יצטרכו להיפגש עם התחושה הזו, ולכן הם מקיפים את עצמם ומציפים את עצמם בקשרים ומערכות יחסים, וחלקם מודים בפני עצמם שהם לא יודעים להיות לבד. החלק השני של התשובה הוא העובדה שדיכאון הוא לא רק מצב שבו אתה בודד ושאין לך הד למעשים או למחשבות שלך, אלא גם חוסר תקווה לעתיד, כי כאשר האדם בדיכאון הוא איננו מוצא את הטעם לחוות, כי הוא לא מבין מהי הדרך שבה הוא אמור לצעוד, או שהוא יתעייף ולא מוצא את הכוחות בעצמו ללכת בדרך הזו. נראה שכל אחד מאיתנו היה רוצה לדעת בוודאות מהי הדרך שבה הוא אמור לצעוד בחיים הללו, ואולי גם מהו הייעוד שלו. כעת תשאלו את עצמכם וגם תענו בקול. האם אתם יודעים עבור מה אתם חיים ומהי הדרך שלכם? אני רק מזכיר לכם שאתם אינדיבידואלים הנמצאים עבור המשימה והייעוד שלכם, וזה נכון שאנחנו אמורים ליצור אחדות עם האלוהי וגם עם בני אדם אחרים כמובן, ואלו נמצאים איתנו כאן ובינינו על מנת לרפד ולהקל על הדרך, אבל רצוי שלא על חשבון המימוש העצמי, אלא ככלי שאמור לשפר את ההרגשה שלנו בדרך ולהפיג את תחושת הבדידות. אם המימוש העצמי הוא הנושא, אז בואו נניח לרגע בצד את האחדות החשובה מאוד עם אחרים, ונתרכז לרגע בעצמי בלבד, כך שנניח לרגע את כל מה שהוא לא אני. הזוגיות, הילדים, ההורים והחברים, העבודה, ההשכלה, הכסף, הבית והרכוש, כל אלה אולי הם שלי, אבל הם לא אני. אלו צורות תקשורת שהם רק הכלים למימוש בדרך אל האחדות, והם מחזקים את הרגשת השייכות והם חשובים, אבל הם הדרך ולא המטרה האמיתית, ולכן אנחנו לא עוסקים כרגע באחדות או בצורות תקשורת שמקלות על הדרך שלנו, שאין ספק שהן חשובות וחיוניות,
אבל זו לא המטרה. המטרה כעת היא אני. אז שוב, האם אתם יודעים עבור מה אתם חיים ומהי הדרך שלכם? זה לא מתוך מקום של שיפוט, אבל סביר שרבים ישיבו בשלילה או לא ענו, כי הם לא יודעים במפורש עבור מה הם חיים ומהי הדרך שלהם, כאשר מורידים להם את מושאי האחדות הקשורים באנשים אחרים, שהם מעבר לגבולות העצמי שלהם. כי ככה אנחנו מחונכים מעצם העובדה שהאדם הוא יצור חברתי. ואני מזכיר לכם, חלק מהסיבות שהאדם הוא יצור חברתי, זה כי הוא לא רוצה או מסוגל להיפגש עם הרגשת הבדידות. והחלק האחר הוא הצורך שלו באחר או באחרים, על מנת שהוא יוכל להבין את עצמו דרך התבוננות באחרים, או לאפשר את ההתחככות של האופי שלו דרך אירועים ומצבים ומערכות יחסים עם אחרים, על מנת ללמוד ולדעת את עצמו, ודרך כך להשתנות ולהתפתח. לכן, כל מי שענה, אני חי כדי לדעת ולממש את עצמי, הגדיר הגדרה שהיא בגבולות העצמי שלו, וגם במימוש הישיר שלו. וכל מי שענה, אני חי בשביל משפחה, ילדים, זוגיות, בילויים, השכלה, עבודה, ושיהיה לי כסף ובית, הגדיר הגדרה חיצונית שתלויה במימוש של אחרים, והיא נוגעת לאחדות שהיא חשובה מאוד, אבל היא לא שייכת באופן ישיר לעצמי, אלא כחוויה נרכשת וכלי על מנת לממש את העצמי. אדם שנמצא במצב של דיכאון לא יודע עבור מה הוא חי, והוא גם לא יודע מהי הדרך שלו, או שהוא לא מוצא את הכוחות לנוע בתוכה או לעברה. האש שלו כפתה, ואין בו את ההצתה, התנועה או הדחף לנוע לכיוון כלשהו. הוא מוצא את עצמו בחוסר אונים, וקיים בו הפחד שהמצב הזה יהיה נצחי ולא זמני, והרעיון הזה מדכא אותו עוד יותר. הוא מביט אל העתיד ורואה מסך שחור וחשוך, וגם חוסר תקווה. חוסר התקווה הזו היא הרבה פעמים תוצאה של חשיבה שכלתנית ופרשנות, ולא בהכרח המצב האמיתי שמתקיים. הרבה אנשים שנמצאים בדיכאון ויתרו על הרגשת האחדות, אולי הם לא חשים בה בכלל, כי הם בהרגשת בדידות, ואין הד למעשים או למחשבות שלהם. ולכן הקרובים, הילדים, הזוגיות, הרכוש ואולי גם העבודה, לא נחשבים ביניהם להקלה או לעזרה, אלא לנטל. אם הם שקעו בדיכאון כי אין להם אחדות והם רוצים אותה בחזרה, אז אין ספק שזה מצב מורכב שהרבה פעמים דורש טיפול, בגלל שהם רוצים אחדות עם אחרים, אבל הם מתרגמים אותה כנטל רגשי, ולא מוצאים את הכוח להתמודד עם האתגרים שיצירת אחדות כזו דורשת. אם הם שקעו בדיכאון בגלל שאין להם חוויית כיוון ודרך, או חוויית עצמיות, אז במקרה הזה האחדות זאת לא הבעיה, כי המצב הזה דווקא ממקד את תשומת הלב על העצמי, הוא גם ממקד אותה על הבלבול והפחד שנוצר מהמחשבה שהכיוון והמטרה לא ברורים, או לא ידועים בכלל. בואו נעשה הפרדה לרגע בין אדם ששקע בדיכאון קליני, והוא לא מתפקד בשום מישור, וזה מקרה שברור שחייב טיפול במוסדות המקובלים, כי למעשה האדם הזה מנותק. נניח את המקרים האלו בצד, ונתייחס לאדם שנכנס לדיכאון זמני, או שהוא מדוכדך, כמו שקורה כמעט לכל אחד בתקופות כאלה ואחרות. האדם הזה ויתר על האחדות והוא לא חש בה, או שהוא התייאש ממנה, אולי בגלל שנפרדו ממנו, או שהוא איבד אדם קרוב, או שפיטרו אותו מהעבודה למשל. כעת הוא לא מוצא את הדרך שלו, הוא מתכנס אל עצמו ובהכרח מתקיימת כאן שימת לב אל העצמי, בהנחה שהוא לא מופצץ או מטושטש מתרופות. אין ספק שהוא נחלש ואולי גם מיואש, וכמובן קשה לו להתמודד ולכן הוא מוותר על התנאים,
או על הצד של האחדות, מערכות היחסים וההתחככות עם אחרים, והוא מתכנס אל תוך העצמי שלו. זה בהחלט כואב ומדכא, אבל אלו כלים וצורות חיצוניות של התקשרות, ואולי יבואו אחרות בעתיד. אם קיים בו רצון וחיוניות, התהליך הזה הוא לא בהכרח שלילי, ולכן מוטב לא לשפוט את זה, כי לעתים זהו רק פסק זמן להתבוננות או להיכרות אישית עמוקה יותר עם העצמי, על מנת ליצור שינוי גישה ואולי לשנות כיוון. כרגע הוא לא יודע עבור מה הוא חי ומהי הדרך שלו, וכבר סיכמנו אולי שרוב בני האדם גם לא יודעים. תוכנית היקום בנויה על שינוי וטרנספורמציה, ולכן אם הוא מתעקש להחזיר את מי שנפרד ממנו, או שהוא רוצה את העבודה שלו בחזרה, זה יכול לומר שהוא לא רוצה או לא מוכן לשינוי, והוא פועל או מפעיל כוחות כנגד תוכנית השינוי הזה, ולזה אין לו הרבה סיכוי, כי השינוי יתרחש כך או אחרת, ולכן מצבו עלול להחמיר עם הזמן, וההחמרה אומרת שאנחנו נוטים לצמצם את הגבולות שלנו כאשר אנחנו רוצים להגיע לתוצאה. לכן, אם הוא מבקש להתגבר על הדיכאון שלו והוא מקבל שהוא צריך לעשות שינוי וטרנספורמציה, הוא יודע בתוך תוכו שהוא קיבל חתיכת ברקס רציני. פיטרו אותו או נפרדו ממנו או שהוא איבד מישהו קרוב, ואלו צורות שהן שלו אבל זה לא מי שהוא. ולכן אירועים כאלה קורים קודם כל מתוקף בחירה כמובן, ושנית הם קורים כי בני אדם עושים שינוי דרך כאב. הרבה פעמים לפני שינוי יש תקופות המתנה שמוטב להמתין בהם בנחת עד כמה שאפשר, ועד שתגיע התנועה הבאה באופן טבעי. אם הוא מוכן לשינוי עבור העצמי והוא מתכונן להגיב אליו באופן טבעי, הוא בהחלט יכול לקחת פסק זמן ולהמתין בעצמו ולחזק את עצמו ולמצוא בתוכו את הכוחות להמשך, ולא בהכרח לקלות את הכוחות שלו בניסיון ליצור אחדות עם מישהו או מישהי כמה שיותר מהר בשביל להתגבר על הכאב. וכאן צריך להסביר. בני אדם מתקשים להיפרד גם ממה שעבד עליו הכלח, והוא לא משרת יותר את המטרה והיעד, כי בני אדם לא מאמינים שכל דבר ביקום הוא מחזורי. ולכן, אדם בדיכאון מסביר אולי לסביבה שלו שהוא מדוכא, והסביבה שרוצה לעזור לו עונה לו. לא נורא, זו רק תקופה רעה וזה יעבור לך. והאמת היא שזו בכלל לא תקופה רעה, אלא תהליך, וזו רק נקודה בתוך התהליך, והנקודה הזאת מעכבת, כואבת וכמובן גם מדכדכת, אבל עדיין היא חלק מתהליך כולל. אם יצאנו לטיול ויש קטע קשה של עלייה שלא רואים את הסוף, זה מייאש. אבל בסוף הטיול מסתכלים, מדברים וחווים את כל המסלול. יש למשל מצבים אחרים שבהם אנשים באים ואומרים, תמיד בסתיו אני מדוכדך. זה קורה בגלל שיש לנו צורך פנימי להרגיש מחוברים אל היקום, ולהיות מתואמים איתו בהרגשה שלנו, כדי שנוכל להרגיש אחדות. ולכן, כשהעלים מתחילים לנשור מהעצים, והשמיים מאפירים, אנחנו מוצאים את עצמנו מלנכולים, וזה רק עניין של הרגשה, כי זה מקיש על נקודות פנימיות. אבל אנשים תמיד יחפשו סיבות ואירועים חיצוניים לתופעות כאלו, כדי להשליך את זה או לשייך את זה על אירוע חיצוני שקרה להם, או על מישהו בסביבה שלהם, כי בסוף הכל זה עניין של הרגשה. הבנו ואולי הסכמנו שבבסיס הדיכאון נמצאת הרגשת הבדידות,
והבדידות היא הרגשה אוניברסלית אצל כל בני האדם מעצם הניתוק מהאלוהי. הבנו גם שהאדם המדוכא מתרחק מהרגשת האחדות בגלל ההתנתקות מהתנאים, או בגלל הפגיעות או חוסר יכולת להתמודד במערכות יחסים אחרים, והוא מצמצם את עצמו ואת הגבולות שלו כי הוא איבד את הדרך שלו והוא לא מוצא טעם בחיים, כי הוא לא מבין מהי המטרה ואין לו תקווה בעתיד כי ההווה שלו לא ברור וכאוטי. נאמר כבר שהעתיד הינו אשליה, ולכן אדם שכן יש לו תקווה, הוא מניח בעתיד חזון שהוא היה רוצה להגיע אליו, והאחיזה בחזון הזה היא התקווה עצמה. איך יהיה לאדם מדוכא שלא מוצא טעם בהווה תקווה בעתיד, אם ההווה הוא הדבר היחידי שמתקיים, ובהווה הוא בכלל לא מוצא טעם? הרבה פעמים זה נובע מחשיבה שכלתנית וגם היסטורית, שכל הרעיון שלה הוא לבסס תירוץ של מה שהיה הוא שיהיה. זה מקיש על זיכרונות וחוויות עבר, מסקנות שגויות, או חשיבה הגיונית שכלתנית של סיבה ותוצאה, וגם הנחת יסוד מוטעת, שמתבססות הרבה פעמים על אגו, על גאווה ופחד, ולא על אמת קיומית. מתבקשת דוגמה, אז ניקח למשל דוגמה של בחורה שמספרת. חבר שלי עזב אותי, ולכן אני בודדה וכואבת, ולא תהיה לי אהבה כזו אף פעם, לכן אני חייבת להחזיר אותו לחיים שלי כעת, אחרת אשקע בדיכאון. הדבר היחידי שהאמיתי כאן, הוא העובדה שהוא עזב אותה. היא בודדה וכואבת, כי כעת היא חשה בדידות, שכל בני האדם חשים בה להזכירכם, ואם הוא לא היה עוזב אותה, אבל חלילה היא איבדה מישהו קרוב אחר, היא הייתה מרגישה אותו דבר, בודדה וכואבת, ולכן זה לא קשור אליו, אלא אל חוויית הבדידות שקיימת בה באופן קבוע, והוא רק מקל עליה או מחמיר אצלה את ההרגשה הזו. בהמשך היא אומרת, לא תהיה לי אהבה כזו אף פעם, ולכן אני חייבת להחזיר אותו לחיים שלי עכשיו, אחרת אשקע בדיכאון. הסברתי קודם, כאשר אנחנו רוצים להגיע לתוצאה, אנחנו מצמצמים את הגבולות שלנו. המטרה שלה היא להחזיר את החבר בכל מחיר, כי אחרת לא תהיה לה אהבה כזו לעולם, והיא תשקע לדעתה בדיכאון. וזה מה שההיגיון מסביר. הנחת היסוד היא, אני כואבת ובודדה, כי הוא עזב אותי. מסקנה, אם הוא לא חוזר, אני בדיכאון. לא הנחת היסוד היא אמת, וגם לא המסקנה. כדי לנסות להחזיר אותו, היא צריכה לצאת מגבולות העצמי שלה, להיכנס אל הגבולות שהוא הציב, שזו פרידה, ולהשפיע על הרצון שלו מחדש, ואולי גם להילחם על זה, וזה אגו מנופח, כי היא שמה את השלמות הנפשית שלה על הפעולה הזו, שהיא צורה של מאבק, כי אם היא לא מצליחה היא מודיעה, אני נשברת ונכנסת לדיכאון, וגם זו צורה של אלימות כלפי עצמה, כי היא קבעה יעד למקרה של כישלון, והיעד הוא עונש לעצמה וגם הרס עצמי. זה ברור שקיים צער וכאב על הפרידה, ולכן הדבר שנכון לעשות הוא פשוט לכאוב את זה, ולנסות להבין שיש תכלית למצב הזה, אבל זה מה שקשה לה, כאב מהבדידות, ולכן היא הציבה את המשימה של החזרת החבר. למרות שהיא הציבה משוואות הגיוניות אבל מוטעות, אי אפשר לדבר אליה בהיגיון, כי היא כואבת והרגש הוא זה שיצא כאן מפרופורציה, בגלל הכאב והפחד מהבדידות, וכבר דיברנו על כך בפרקים אחרים של הפודקאסט, הרגש הוא עצמאי, והוא הולך הרבה פעמים נגד הבחירה וגם נגד הלב. כאן הרגש יצא מפרופורציה, ולכן הוא שיבש את האיזון שכל רגש, שזו אינטואיציה, ואין סיכוי כעת לשמוע את דברה של האינטואיציה, כי היא מדברת בשקט, ויש פה המון רעש פנימי. אם האינטואיציה משובשת, אז גם המחשבה משובשת, כי האינטואיציה היא חלק מהותי מהמחשבה, ביחד עם הצד הפרקטי וההיגיון. אי אפשר לשלוט על הרגש אם המודעות לא נוכחת, והמודעות היא תוצאה של תודעה
שהיא איזון בין הרגשה, רגש ומחשבה. גם הרגש וגם המחשבה משובשים עכשיו, ולכן התודעה משובשת, ואז גם המודעות לא נוכחת, ולמעשה הרגש הוא דובר אמת, ולכן לא כדאי להתעלם מהרגש, כי הוא אומר אמת. אני כאובה ובודדה. הבעיה היא שהרגש הוא מניפולטור לא קטן, וגורם למחשבה לעשות כרצונו, ולכן המחשבה היא זו שמציעה את צורת הפתרון לצאת למלחמה, ולהחזיר את האהוב כמו שהצגתי כאן. כל מה שהיא צריכה באמת, זה זמן להתמודד, ולקבל אהבה וחמלה כמובן. אהבה וחמלה היא לעולם הדרך הנכונה, ורצוי להביע אותה כלפי כל אדם, כי היא מצביעה על הרגשת האחדות עם אחרים. אמרתי שהיא צריכה זמן, כי הבעיה האקוטית שלה היא לא בהכרח הדיכאון שעלול להגיע, אלא האפשרות להרס עצמי עכשיו. הרס עצמי מתרחש כאשר המטרה, שהיא להחזיר את החבר, והמועד, שהוא הזמן לפעולה הזו, לא מסתנכרנים על פי הרצון שלה, ואנחנו אפילו לא יודעים עדיין מהו אורך הניסיון והפעולה שהיא קבעה על מנת להחזיר אותו. יום, שבוע, חודש או שנה. אבל אנחנו כן יודעים שכשהמועד הזה יפקע, כנראה יהיה דיכאון. זה ברור לחלוטין שהאופציה הטובה ביותר היא פשוט להתאבל על לכתו ולשחרר את עצמה מהתחרות העצמית הזו, אבל כשהרגש שולט זה רק דיבורים, ורגש לא נסוג כל כך בקלות, כי הוא אמנם אוהב דרמות, אבל הכי הוא אוהב להעצים את הדרמה. הוא גם מתעתע במחשבה וגורם לה לעשות כרצונו, ולכן היא צריכה זמן, והכי טוב זה לשכנע אותה שצריך הרבה זמן, ובינתיים לנסות לעזור לרגש לסגת, לסדר את התודעה והמחשבה, ולנסות להפעיל מחדש את האינטואיציה, כי הבחורה הזו פשוט יצאה מאיזון. לעתים זה תהליך בנייה ארוך מאוד, בזמנים שאנשים רוצים הכל כאן ועכשיו. וזו בהחלט דילמה. אם היא תיכשל ותיכנס לדיכאון, זה ברור שהיא יצרה את זה במו ידיה, ולכן הבאתי את הדוגמה הזו, כדי להראות איך אנחנו הרבה פעמים בונים את המחסומים שלנו במו ידינו, על ידי פחד, אגו מנופח וגאווה, מבלי להמעיט כמובן בכאב הנפשי והסבל שלה, או להוריד במאומה מחוויית האובדן או טראומת הפרידה, שכל אלה דורשים אהבה וחמלה כמובן. אבל אם הבחור הוא באמת האהבה הכי גדולה שלה אי פעם, והם חוו אחדות לדבריה בסיפור, וזה מה שבני אדם רוצים, אחדות, אז למה הוא עזב אותה? אני לא יודע, אבל אני מאמין שכל אחד רואה, חווה, חש ומרגיש את המציאות אחרת. פרמטר נוסף בתוך הדיכאון שהזכרתי אותו קודם, הוא העובדה שהאש כפתה, והאדם לא מוצא בתוך עצמו את הכוחות לנוע ולצעוד בדרך שלו, ולמעשה הרבה פעמים זוהי תוצאה של הרגשת הבדידות, וחוסר תקווה לעתיד, גם בגלל שאין תמונת חזון בעתיד, והמסך העצמי חשוך. אלו מקרים שבהם אדם חייב לקבל עזרה וטיפול, כי קשה מאוד להצית את האש מחדש, והדיכאון יכול להחמיר בקלות. יש אור ויש צל, ומשחק האורות והצללים הוא זה שמניע תהליכים ביקום, דרך שינוי וטרנספורמציה. אין טוב ורע, ובני אדם מגיבים אחרת לאור ומגיבים גם אחרת לצל, בדיוק כמו שהשנאה והאהבה נמצאות וחיות יחד בתוכנו, ואנחנו אלה שבוחרים ממה לפעול, אבל אנחנו לא יכולים לבחור מה להרגיש. מה שאנחנו כן יכולים לעשות, זה לבקש מעצמנו לשנות את ההרגשה שלנו כלפי הנושא הזה בתוכנו, וגם להבין שהאחדות היא לא דבר שכובשים ונלחמים עליו, אלא זוכים בו מתוקף ההתכוונות שלנו, הרצון והבחירה החופשית.
רצוי עבור כל אחד לבנות לעצמו את תמונת החזון שלו בעתיד, גם ובעיקר אם היא לא הגיונית, וגם אם היא נראית בלתי אפשרית. כאשר אדם בונה תמונת חזון כזו, היא הופכת להיות התקווה שלו, והתקווה היא חלק מהאחדות עצמה. אני ממליץ לכם למקד את תמונת החזון רק על העצמי שלכם, כשהחזון זה המימוש שאותו אתם מבקשים לעצמכם, והוא לא תלוי בבחירה או ברצון של אדם אחר, גם אם יהיה זה האדם האהוב עליכם ביותר, כי הנושא הוא העצמי שלכם והחוויה הישירה, ולא התנאים של האחדות בדמות קרובים ואהובים שמלווים אותנו בדרך, אלא אם ביקשתם לעצמכם את ההרגשה של האחדות הישירה של אנרגיית האם והאלוהי. הבדידות היא תוצר של חוויית הניתוק, והיא חוויה בפני עצמה. יש אינסוף סיפורים על אנשים שפרשו מהחיים הנוכחיים שלהם, מהמוכר והידוע, והלכו אל המדבר העצמי על מנת להכיר ולממש את עצמם דרך הבדידות. בין אם הם הלכו למנזר, או שהם פרשו לחיים בודדים בציצית הר, או באיזשהו מקום שומם, יש גם כאלה שבוחרים לעשות את זה במרכז של עיר סואנת. את אותם נזירים אנחנו מעריכים, כי הם פרשו על מנת לעשות עבודה פנימית של התבוננות, הכרת העצמי ומימושו, כאשר התנאים המתקיימים הם פרישה מהמולת החיים וההיצמדות, ויצירת אחדות באופן ישיר עם האלוהי, ללא התניית האחדות עם אחרים, או התיווך והחיכוך עם אנשים אחרים, או מערכות יחסים וחוויה חומרית גופנית. זו דרך מקובלת אבל קיצונית לדעת את עצמך, וללמוד לשהות עם עצמך, ואפשר כמובן לעשות אותה בכל מקום או דרך אחרת, גם בלי להיות נזיר. כאשר אדם נמצא עם עצמו, הוא לומד לכבד ולאהוב את הדבר היחיד שנמצא בקרבתו, את עצמו. הוא עושה עם עצמו היכרות עמוקה, והוא מבין דרך הבדידות, שהוא אף פעם לא לבד, והוא נמצא למעשה בכל העולמות בו זמנית. המצב הזה פותח את כל הדלתות האפשריות לשינוי, וגם לתוכניות לא מוכרות, שאולי נראו פעם בלתי אפשריות. הוא מרגיש התמזגות, ולבסוף הוא גם יכול לשכוח מעצמו, כי הוא מחובר אל עצמו ואל האלוהי, והוא מרגיש אחדות מלאה. דמיינו בעיני רוחכם את עצמכם נמצאים לבד בלב האוקיינוס. מזג האוויר בהיר ורגוע, המים שקטים וצלולים, ואתם צפים על גבכם. אתם לא מרגישים קור, רעב או צמא, ולמעשה גם לא פחד משום דבר. הנשימה שלכם שקטה, ואתם חשים התמזגות ביניכם לבין המים, וגם אל השמיים הבהירים והתכולים שמעליכם. אתם עוקבים אחר ענן יחיד ובהיר שתלוי בשמיים, ומאבדים את תחושת הזמן. כעת, אתם נמצאים בכל העולמות בו זמנית. רגועים לחלוטין. אתם לא חושבים על דבר, ולא מוטרדים משום דבר, ולמעשה שכחתם מעצמכם. האם הייתם רוצים לחוות חוויה כזו בעולם הנוכחי שלכם? תודה רבה שהאזנתם. אשמח אם תשתפו את הפודקאסט בפייסבוק או דרך האפליקציה שבה אתם מאזינים, ואשמח לשמוע מכם. אם יש נושאים שמעניינים אתכם שאדבר בגינם, אפשר להשאיר לי הודעה בפייסבוק, רן בן אלי, או בצור קשר באתר האינטרנט של הפודקאסט, moonstation.co.il. הפודקאסט הזה זמין גם באפליקציות ספוטיפיי, אפל פודקאסט שזה אייטיונס וגוגל פודקאסט. תודה לבן שלי עידו שמשקיע
יותר ממני על המוזיקה המקורית והמקסימה שלו. אני מאחל לכם ימים נפלאים ונתראה בפרק הבא.